שלום לכולם, אני מבקש לקבל בברכת ברוכים הבאים את כל חברי השדולה למאבק למען זכויות היהודים יוצאי ארצות ערב. לחוק כמובן יש כמה היבטים, ההיבט התודעתי, חברתי חינוכי וגם ההיבט המעשי כלפי חוץ. בחלק הראשון אנחנו מצפים מטקס ממלכתי ב-30 בנובמבר, למחרת כ"ט בנובמבר, ואנחנו מצפים גם ממשרד החינוך, יחד עם יד בן צבי, להכין תוכניות לימודים בהתאם, על מנת להטמיע אותם במסגרת הלימודים. אותן קהילות יהודיות סבלו פוגרומים, רדיפות, החרמה של רכוש, גירוש. אני מבקש להעביר את רשות הדיבור למר יובל רותם, סמנכ"ל במשרד החוץ. אני מבקש לומר מספר דברים לפתיחה, ולאחר מכן להעביר את רשות הדיבור לשני גורמים. אחד, את מר אהרון עבודי, שציג בפניכם סרט קצר, עצמי, העוסק בסוגיה המאוד חשובה הזאת. לנושא הזה יש גם משמעות והיבט בשיח הבינלאומי, ובטח בחלק מאותו שיח שאני מעריך שיעלה לפרק מחדש בכל משא ומתן עתידי עם הפלסטינים. וזה לא משנה מתי זה יקרה, וזה לא משנה באיזה אכסניה, ולא משנה באיזשהו מקום ובאיזשהו היקף. הנושא הזה יעלה. אני מבקש להעביר את רשות דיבור ברשותך למר אהרון עבודי. הוא היה איתנו בשיח משמעותי בשבועות האחרונים, כולל מרמת המנכ"ל, מתוך מטרה להביא בפניכם איזשהו מוצג שבעצם נותן איזשהו ביטוי לאותו סיפור שקשור ביציאה וגירוש יהודים מארצות ערב. בבקשה, מר עבודי. אנחנו נפתח קודם כל ככה בסרט. בבקשה. שמי אהרון עבודי, נולדתי בעיראק ב-4 למרץ 1938, ואלה הם הוריי ביום חתונתם. ביתנו היה באזור אל-עלוויה שבבגדד, שברובו היה מאוכלס ביהודים. אני זוכר את הבית ואת הדקל בקדמת הגינה, ואת תעלת המים בשני צידי הכביש שסופקו ללא תשלום ישירות מהחידקל. בנהר החידקל למדנו לשחות עם מדריך, מורה לשחייה. שכונת אל-עלוויה נחשבת לאזור יוקרתי בבגדד. כך שעבד אל-כרים קאסם, שהפיל את המשטר המלוכני ב-1958, קבע את משכנו באל-עלוויה, מול ביתנו, וקרא לרחוב על שמו, רחוב עבד אל-כרים קאסם. עד שנת 1940 נהנו יהודי עיראק מהשפעה פוליטית, ממעמד חברתי גבוה ומשגשוג כלכלי. רבים היו בעלי הון. משהסתיים המנדט הבריטי ב-1941, ננקטו פעולות להצרת צעדי היהודים. פוטרו עשרות פקידי ממשל יהודים ממשרד הכלכלה והתחבורה, נסגר עיתון יהודי בבעלות יהודים, הוטלו הגבלות על החינוך היהודי, הוגבל מספר התלמידים היהודים בבתי ספר. איסור לעבור במקום מגורים בתוך עיראק, איסור כניסה לבתי ספר ולבתי חולים ממלכתיים. כ-135,000 יהודי עיראק באותה תקופה חיו במלכוד. יהודי אשר ביקש לעלות לישראל הסתכן בעונש מוות.
מאז הפרהוד חיינו בצל הטראומה, ותחת הרושם של אווירת הפחד והזהירות שנטעו בנו הורינו. בכ"ט בנובמבר 1947, כשהתקבלה באו"ם החלטה על חלוקת ארץ ישראל והכרזת המדינה בעקבותיה, הייתי רק בן 9. המתח בין יהודים לערבים שוב על המדרגה. התנכלויות ומעצר יהודים היה דבר שבשגרה. חשנו את האנטישמיות על בשרנו. ילדים מוסלמים היכו ילדים יהודים ברחוב רק בשביל דתם. לקחתם מאיתנו את פלסטין, הטיחו בנו הילדים. נעצרו ועונו אלפי יהודים. יהודים רבים עברו את הגבול מזרחה לפרס, דרך ללא דרך, בעזרת מבריחים. נעלו ועזבו את בתיהם ועסקיהם כפי שהם, כדי לא לעורר תשומת לב. בריחתם מעיראק בצורה לא לגלית סיכנה את חייהם. השינוי המיוחל הגיע ב-1950. אז התירה ממשלת עיראק ליהודים לצאת מהמדינה, בתנאי שיוותרו על אזרחותם ועל רכושם ועל זכותם לחזור למדינה בעתיד. העולים הורשו לצאת מעיראק עם בגדיהם לגופם ומזוודה אחת בלבד. הוריי נרשמו לעלייה ללא היסוס, למרות הידיעה שמחכים לנו תנאי מחיה קשים, עם מגורים באוהלים. ב-1950 העלתה ממשלת ישראל ארצה כמעט את כל יהודי עיראק. כ-125,000 נפש. מהמרפסת שלי רואים את רמת גן. רמת גן, העיר עם הריכוז הכי גבוה של יהודי עיראק. אותם יהודי עיראק שהתחילו את דרכם בשנות ה-50 כפליטים למעברה, כעולים חדשים. השמש זרחה, יצאתי מפתח האוהל ולעיניי נתגלו שורות של אוהלים. המגורים באוהל והבוץ שמסביב כלל לא העיבו על ההרגשה הטובה שלי. אני בארץ החופש, בארץ ישראל. הייתי חדור ביטחון, שכאן איש לא יפגע בי ובמשפחתי. אני נמצא כעת במדינת היהודים. מדינה שהיא גם שלי, שיש לי בה מניה, כמו כל אחד שמסביב. בארץ החופש יכול כל ילד ללכת לכל מקום וללא פחד. המעברה הייתה העיר החדשה שלי. חשבתי טוב, היא לא דומה לשכונת אל-עלוויה בבגדד. אחד מרובעי המגורים הנעים והחדשים. שם גרנו בבית מרווח בין 7 חדרים, אבל אני בישראל, מדינת החופש שלי. בעיראק נחשב אבא סוחר עמיד, שעסק בשיווק בדים בסיטונאות. אמא לא עבדה, ובבית עמדה לרשותנו עוזרת צמודה. הוריי לא נתנו לזיכרונות הטריים לבלבל אותם. הם היו אנשים מעשיים, מגורים כבר יש, עכשיו צריך להאכיל את הילדים. אבי משה מחל על כבודו, פשט את החליפה וניחה בצד, והלך ללא היסוס לעמוד בתור כדי לקבל עבודה מלשכת התעסוקה של המעברה. אבא חזר שמח מלשכת העבודה. יחד עם אחרים קיבל הפניה לעבודה בבניין ברמת גן. בעקבות העלייה הגדולה של יהודים באותם שנים בכל הארץ ובמעברה במיוחד, היו אלה ימי מחסור וצנע. הממשלה הקצתה מזון והלבשה במחירים נמוכים וקבעה מדיניות של קיצוף באמצעות תלושים. מדינת ישראל הכפילה את תושביה תוך פחות משנה. יהודים רבים הגיעו משאר ארצות ערב בעקבות הרדיפות באותם שנים. מצרים, מרוקו,
לוב. אלג'יריה, סוריה, לבנון, טוניסיה. רדיפות ורצח יהודים בעיראק נמשכו גם בשנות ה-60. עד כאן רק חלק מהאירועים הרבים שנמצא להם תיעוד. עובדה שאין לערער עליה היא שחילופי אוכלוסין בין מדינות ערב לישראל התקיימה בפועל. אם יש מקום, ואכן יש מקום לפיצוי שני הצדדים על רכוש שנשאב, נבזז או הולאם, אני מברך את דוקטור שמעון אוחיון על היוזמה החשובה. ב-29 לנובמבר מדי שנה יש יום הנכבה של הפלסטינאים. מחצית מתושבי מדינת ישראל היהודים במקורם פליטים. פליטים שהגיעו מארצות ערב בעקבות הרדיפות. הילדים שלנו לא מכירים את הפרהוד. לא למדו על רדיפות נגד היהודים. לא למדו על הנכבה של היהודים שהגיעו מארצות האסלאם. על קהילות יהודיות מפוארות שנטשו הכל אחרי אלפי שנים בארצותיהם והתחילו במעברה כפליטים באוהלים. וכך שיקמנו את עצמנו בלי האו"ם ובלי אונר"א. גם הילדים שלנו שמעו רק חצי מהסיפור. הנכבה של הפלסטינאים. אז למה שנבוא בטענות לשאר תושבי כדור הארץ שמפגינים נגד מדינת ישראל? העובדה שנושא הפליטים היהודים לא עומד בחזית ההסברה הישראלית זה בעוכרינו. ידנו תהיה תמיד על התחתונה וכך נשאר תמיד הגזלנים של האזור. זה לא מאוחר עדיין לתקן. החומרים האלה צריכים ללמד בבתי ספר שלנו. כמו כן לקבוע יום הנכבה, הנכבה של הפליטים היהודים מארצות ערב. נתחיל ההסברה בבית ובהמשך לעולם. תודה. תודה רבה. משפט, אמרת משפט לגבי הנושא של נתחיל בבית ונמשיך בעולם. אני אקח את החלק השני, נמשיך בעולם. נכנסתי לנושא הזה בגלל עיתונאי גוי, כששירתי בארצות הברית בזמן מלחמת הכיפורים. הוא אז שמע שיש יהודים באו מארצות ערב. אמר לי, למה מדינת ישראל לא עושה כלום בעניין הזה? תראו באיפה אתם נמצאים במלחמה, אתם לא מבינים את זה. ואז דיברתי עם מי שצריך לדבר, כעבור שנה הוקם ווג'ק על ידי מרדכי בן פורת ולאון תמן. הם היו הראשונים שהובילו את הנושא הזה, איש לא ידע עליו, איש לא שמע עליו, לא בארץ ולא בחוץ לארץ. אני שמח שעכשיו, השנה הזו, גיליתי את אהרון עבודי, במקרה לגמרי. הוא פרסם הודעה מכספו וביוזמתו בנושא יהודי ערב, יציאתם של יהודי ערב. והיה לי עוד מזל שאני מכיר את מנכ"ל משרד החוץ, ניסים בן שטרית, שהייתה לו אוזן קשבת,
ובאנו עם הסרט שלו. עוד פעם, אדם פרטי, מכספו, מזמנו, הכל הוא עושה את זה בידו הוא. תודה לאל שעכשיו ישנו אוחיון, דוקטור אוחיון, שבאמת אני מברך אותו על מה שהוא עושה, אבל עד הרגע הזה לא עשינו כלום. אם מותר לי רק, אני חלילה לוקח את הקרדיט מהמנכ"ל, אבל צריך לציין, שר החוץ בכבודו ובעצמו פנה אליי ישירות להקרין את הסרט בשדולה. ואני רוצה רק להזכיר מספר דברים, ובקצרה, שהם לב העניין בנושא הזה של פיצויים ורכוש קהילתי ופרטי. אחד הדברים המאוד חשובים, שהתחילו למעשה משנות ה-50 ו-60 ו-70, ועברו כל מיני משרדים, בקשות שמולאו על ידי יהדות עיראק, ואני מתאר לי גם על ידי העדות האחרות, יהדות עיראק, מספר התושבים, מספר היהודים שעלו משנת 50 עד 1952-53, 123,000. האבות האלה, שיש בראשם כל הידע והאינפורמציה על הרכוש ועל הידע, על הרכוש הקהילתי ועל הרכוש הפרטי, הולכים ונעלמים לנו. בסדר, אוקיי, תודה. מבקש להעביר את רשות הדיבור למר מאיר כחלון, שהוא יושב ראש מרכז הארגונים של היהודים יוצאי ארצות ערב. בבקשה. אנחנו הובלנו ב-2010 את ההחלטה בכנסת על הזכויות של יהודי ארצות ערב, ודרך זה אני רוצה לברך את ג'ייצ'אק, שהביאו למצב שבקונגרס העולמי, בקונגרס האמריקאי, התקבלה החלטה לפנינו בשנתיים, ואחד הפעילים שלנו, יצחק דבש, היה שותף לעניין הזה, והתקבלה החלטה כללית שבעצם על הזכויות שלנו של יהודי ארצות ערב. ואז הקמנו את מרכז הארגונים כדי להוביל מהלך שאכן ההחלטה הזאת תתקבל כאן בכנסת, ונשמח שהתקבלה בכנסת ב-2010. עכשיו דנים על הזכויות של היהודים שגורשו מארצות ערב והקימו שם בית מאות בשנים, ובאו כאן לארץ ללא שום דבר, ובנו כאן את הארץ. הם בנו ונבנו בארץ. הם היו פליטים, כפליטות הקימו את מדינת ישראל. זה לא נעשה לצערי על ידי הערבים, הם גם פליטים. גם הם יכלו לבנות את עצמם ולהיבנות, אבל הם רצו לחיות פליטים.